מה קרה? הודעה בוואטסאפ המשפחתי. מזה את מתלהבת? אני מקבל איזה 500 הודעה בוואטסאפ המשפחתי כל דקה. 480 ההודעות זה אמא שלי ששואלת איך משתמשים בוואטסאפ המשפחתי. לא, לא, אתה לא מבין. זאת בדודה שלי, רבי. היא כרגע אמרה לנו, תקשיב, תקשיב את ההודעה שלה. סוף סוף הגיע גם הרגע שלי, אחרי כל כך הרבה שנים, ואז אימוג'י של חתן, קלט, הבת ילום וקונפטי. מזל טוב. סמיילי לב, סמיילים לבבות, לב כחול, לב צהוב, לב טורקיז, וטוסיק של בבון. טוסיק של בבון? מה זה? איך טוסיק של בבון קשור לחתונה? לא יודע, אבל אני במקומך לא הייתי אוכל בשר בחתונה. אין, רבי כל כך מגיע לרבצ'וק. היא תמיד כזה, אתה יודע, הלב של המשפחה, תמיד פונים אליה שצריך טובה, עזרה, בישולים, עניינים. אין, היא תמיד עושה הכל בשביל כולה. מה קרה? רגע, תני להמשיך עוד כמה צקצוקים.